אז נמצא איתנו מומחה לענייני רשלנות רפואית ותביעות נזיקין, סמי אבו ורדה. ערב טוב לך. ערב טוב. מטענותה של הגברת קלופר, על פי מה שראינו בכתבה ועל פי כתב התביעה, עולה כי יש פה לכאורה רשלנות רפואית. בהחלט כן. על פי כתב התביעה. זה מקרה קשה מאוד, זה מקרה ברור, זה מקרה של שחור לבן. מה היא אמרה הגברת עכשיו? היא אומרת, חשבתי שיקפצו עליו. באנו באמבולנס כבר הבחינו שיש לו התקף לב, הגענו למיון וחשבתי שמיד יקפצו עליו. אף אחד לא קפץ עליו, אף אחד לא קבץ לעברו, ואף אחד לא ניצל את השעות הקריטיות הראשונות של הטיפול. כי בטיפול רפואי, השעות הראשונות, מה שנקרא שעות החירום, הן השעות שאפשר להציל אדם. לא עניין אותם, לא הגיעו אליו, לא הסתכלו עליו. חבל, בן אדם מת. יכול להיות מצב שבן אדם מגיע עם אירוע בלב ולא מתייחסים אליו כל כך הרבה שעות ולא מקבל טיפול כל כך הרבה שעות, כפי ששמענו בסיפור של גברת קלופר? תראי, אדם יכול להיות במיון 4 שעות, יכול להיות 40 שעות, יכול להיות 4 ימים גם כן. זה בסדר גמור. אבל הפגישה הראשונה איתו, תחילת הטיפול, האבחון הראשוני חייב להיעשות מיד. לכן זה נקרא מיון. מה זה מיון? באנגלית זה emergency, זה חירום, זה לא מיון. כן. זה בעצם חדר חירום. חירום זה אומר מיידית אתה חייב לקפוץ אליו. בבתי חולים טוענים להגנתם שכמות התביעות המוגשות עולה בצורה מתמדת, ולכן הם מבקשים את זכויות החולים. איך זה מסתדר מבחינתך? כן, שמעתי את הטענה של בתי החולים, הם מבקשים לצמצם את זכויות החולים. זה כמו לבוא ולומר שיש יותר מדי הולכי רגל שנהרגים בתאונות דרכים או נפגעים, בואו נצמצם את הזכויות של הולכי הרגל, בואו נשלם להם פחות פיצויים, אולי יהיו פחות תאונות. זה בדיוק אותו היגיון. איזה סוג של רשלנות, של תביעות על רשלנות רפואית הכי נפוץ? יש את הכי נפוץ מבחינה מספרית והכי נפוץ מבחינת כמות, מבחינת סכומים שמשולמים. מבחינה מספרית, הכי הרבה מגישים נגד רופאי שיניים, דווקא רופאי שיניים. באמת? כן. אבל התביעות הללו הן תביעות קטנות יחסית, כי שיקום כל הפה יכול לעלות כמה עשרות אלפי שקלים, אולי 100,000 שקל, לא יותר. צריך משכנתה בשביל זה לפעמים. לעתים, אבל צריך עוד יותר משכנתה בשביל פיצויים שמשלמים לתחום של הריון ולידה. בהיריון ולידה, שם הסכומים הכי גבוהים שנפסקים, 40% מהסכומים הנפסקים בתיקי רשלנות רפואית, הם בתיקי הריון ולידה. לאילו סכומים זה יכול להגיע, המקרים האלו, שאתה מדבר למשל על הריון ולידה? זה יכול להגיע למיליונים רבים. לאחרונה היה פסק דין שניתן על 14 מיליון שקל. זה בהחלט נטל כלכלי כבד. אבל שוב, כמו שאמרתי, הדרך היא לא לצמצם את הזכויות של החולים שנפגעים, אלא יותר פיקוח על רופאים, יותר דאגה ויותר בדיקה ובקרה. דיברת על אותו מקרה הריון, על הרופא שהמעורב בסיפור הזה. עד כמה הוא חשוף לתביעה אישית? ישנן 2 גישות בנושא הזה. גישה אחת של עורכי דין שתובעת גם את הרופא באופן אישי, וגישה שנייה שאומרת אני תובע רק את בית החולים, את המוסד הרפואי, ואני לא צריך לתבוע את הרופא. בשני המקרים הרופא מכוסה, כי בעצם מוסד רפואי עומד מאחוריו, אלא אם כן מדובר ברופא פרטי שעובד באופן עצמאי. במקרה הזה הוגשה תביעה נגד הרופא? במקרה הספציפי הזה גם אם הוגשה נגד הרופא. גם נגד הבית חולים וגם נגד הרופא. בית החולים נותן לו את הגב, בית החולים והמוסד הרפואי עצמו וחברת הביטוח שמבטחת אותו היא זו שנושאת בנטל, לא הרופא עצמו. יש איזשהו קשר שתיקה של רופאים שלא מוכנים להעיד נגד רופאים אחרים? כן, קשר השתיקה מאוד מקשה עלינו, אנו עורכי הדין שמייצגים את התובעים. אנחנו חיים במדינה קטנה, כולם מכירים את כולם, וככל שאתה מגיע לתחום שהוא מאוד ספציפי, שרק מעט מאוד רופאים מתמחים בו, אז בוודאי שכל אותם רופאים מכירים אחד את השני, ואף אחד לא רוצה לתת חוות דעת נגד הקולגה שלו. לכן, כאשר אתה כן מגיע לרופא, וכן מוצא רופא שייתן לך חוות הדעת עולה הון תועפות. באמת לפעמים צריך משכנתה בשביל חוות דעת. אין ספק שהנושא הזה מעניין ומרתק. סמי אבו ורדה, תודה רבה לך שבאת לאולפן מומחה לענייני רשלנות רפואית. תודה רבה.